פרשה מכילה. על הגבול בין פרשת בשלח ליתרו, שתבח שמו, פרשת מתן תורה, תעבדו את האלוקים על ההר הזה, כל תכלית יציאת מצרים היה בשביל מתן תורה. לא לא מתן תורה, מה לשם מה יצאנו ממצרים? זה שאומרים לרשע בהגדה של פסח, אילו היה שם לא היה נגאל, למה אתה מקלל אותו? הוא שאל אותך שאלה, מה העבודה הזאת לכם? אתה אומר לו, אילו היה שם לא היה נגאל, למה? כי מה הטעם לצאת ממצרים? אם אדם הוא עבד לפרעה, עבד לכסף, עבד לכל הדברים שבעולם, אז עדיין הוא עבד. לכן אומרים לו, אילו היה שם לא היה נגאל, לא בגלל שהם מקללים אותו. התכלית של יציאת מצרים זה כדי תעבדון. תעבדו נון את האלוקים על ההר הזה. אבל ולכן, עקת עבדי אחשוורוש ענן. אנחנו לא השתננו, מה זה משנה אם הפרעה הוא זה הבוס, או הכסף זה הבוס, או אין סוף לדברים. ראיתי שאלה מאוד יפה, חזון איש, פלא פלאים. חזון איש יש לו, מחילה, בסימן רש כפה באור החיים, חזון איש בסוף שמע, שואל שאלה פלאית, שאלה יפה מאוד, מחילה. שואל, מה קראנו בפרשה? ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא. כי אמר אלוקים, וננחם העם בראותה מלחמה ושבו מצרים. אומר הקדוש ברוך הוא, היה הכי נורמלי להכניס אותם ישר. בשביל מה, כמה זה ממצרים לפה? אפשר בהליכה לעשות את זה, שלוש ימים, כמה דרך שלושת ימים. אבל לא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא, כי אמר אלוקים, פלינחם העם בראותה מלחמה, ושבו מצרים העם, פלישתים ילחמו, עד היום סובלים הם הפלסטינים האלה עם מחשמה וזכרם, אז אם כן, ירח ליבם, אם ירח ליבם, אז מה אני אכניס אותם עכשיו? נעשה, ויעשה אלוקים את העם דרך המדבר ימסו וכו'. שואל החזון איש, מה, זה הסיבה? הרי, הסיבה היא בגלל שצריך לקבל את התורה על הר סיני. תעבדונו את האלוקים על ההר הזה. שואל החזון איש, פלא פלאים השאלה הזאת. כך כותב בספר על האור החיים, סימן בסוף רש כ"ה, שחר הוא שואל, אומר, מה כתוב פה? כתוב פה, למה לא נחם אלוקים דרך חץ פלישתים? כי קרוב הוא, כי אמר אלוקים פן ינחם העם. מה, זה הסיבה? הסיבה היא בגלל שצריכים ללכת למדבר סיני לקבל את התורה, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. אז בגלל שצריכים ללכת למדבר סיני לקבל את התורה, בשביל זה אנחנו הולכים שם. מה הוא אומר פה? כאילו אם לא היה את הבעיה של הפלישתים, כן? אם לא היה את הבעיה הזאת, כי קרוב הוא, אז היינו נכנסים ישר לארץ ישראל. מה התגייס לארץ ישראל? תקבל את התורה? לא כך אמר הקדוש ברוך הוא, בהוציאך את העם תעבדון את האלוקים על ההר הזה, על הר סיני. אז הוא אומר, כך שואל החזון איש, הוא מתרץ שני תירוצים. תירוץ אחד הוא אומר, זה באמת הסיבה. מסביר פלא פלאים, הוא מסביר ככה. מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא נתן ואמר שנקבל את התורה בהר סיני? בגלל זה, בגלל ש... כי קרוב, זה לא שהתחיל עם סיני, אלא התחיל עם פה. שלא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא, אז ממילא אי אפשר להכניס אותם לפלישתים, כי אז באותם מלחמה ושאו מצרים, אה? בגלל זה... אמר הקדוש ברוך הוא, הר סיני, שם יקבלו את התורה במדבר. לא הפוך, כן? זה פלא פלאים, אומר החזון איש. בגלל שלא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, בגלל זה מראש הוא אמר למשה רבנו, תעבדו את האלוקים על ההר הזה. אז הסיבה שבהר סיני ניתנה תורה, בגלל שלא נוכל להיכנס ישר לארץ פלישתים, נצטרך, חס ושלום, אולי ייפול ליבנו בראותה מלחמה, ולכן... ויעשה אלוקים טעם. זה תירוץ אחד, אומר החזון איש. תירוץ שני, הוא אומר, מה הבעיה? היינו נכנסים לארץ ישראל, ואחר כך היינו יוצאים בחזרה למדבר סיני. כך אומר החזון איש. אבל אי אפשר להיכנס לארץ ישראל בגלל בראותה מלחמה ושבו מצרימה, לכן לא נכנסים. אבל לולא הבעיה הזאת, היינו נכנסים לארץ ישראל. אחר כך היינו, כיוון שיש עניין בהר סיני, היינו נכנסים לארץ ישראל, ואחר כך עושים טיול בחזרה למדבר סיני ומקבלים את התורה. פלא פלאים החזון איש הזה.
רק למה לא ניכנס לארץ ישראל? בעינה בירותה מלחמה ושאו מצרים, אנחנו ויסב אלוקים, ואז יקבלו את התורה בהר סיני. אבל אולי הסיבה הזאת, היינו נכנסים לארץ ישראל. אחר כך, היינו חוזרים בחזרה למדבר סיני. אם לא החזוני שומר את זה, לא יודע מי יכול להגיד, זה חידושים גדולים. אבל השאלה שלו, שאלה חזקה. אסור, כן, אבל לצורך תורה מותר. עד היום ההלכה בימינו, שאם אנחנו, אדם יוצא לחוץ על הארץ, לשם לימוד תורה, לישא אישה, לפרנסה, מותר. ללימוד תורה מותר. ראינו, בגמרא אפילו מבואר כמה אמוראים יצאו מארץ ישראל לבבל ללמוד תורה, רב כהנא, רב זביד, וכן הפוך, היו גם כן. לצורך לימוד תורה מותר. באמת, הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים מה שכתוב בתרגום יונתן בן עוזיאל, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי. המדרש, תרגום יונתן בן עוזיאל אומר, מה זה ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי? אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, תנה אל הקיר, התרגום יונתן. מה הוא כותב? הקדוש ברוך הוא, לקח אותם נשר, מה? בליל הסדר, הקדוש ברוך הוא הביא אותם להר סיני. לקח כמה מטוסים, בוינג 77, אני יודע, אפילו שיש סגר ימי, אני יודע, אי אפשר לנסוע באווירוני, אבל הקדוש ברוך הוא סידר את העניינים, הביא כמה מטוסים של 600 ריבו, אולי רק הגברים הלכו, אינני יודע, והקריבו קורבן פסח בהר הבית, אמר להם, תעלו על המטוסים בחזרה למצרים, והיה יציאת מצרים. שמעתם על זה? כך כותב יונתן בן עוזיאל. קוראים לכם, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, והוצאתי. מה זה ואשא אתכם, ואביא אתכם אליי? אלא באמת, בליל הסדר, היה טיסה להר הבית, הקריבו שם קורבן פסח, וחזרו בחזרה למצרים. כך כותב יונתן בן עוזיאל. לכן אמרתי, שאלה, האם, כמו שאומרים חידה, האם משה רבנו נכנס לארץ ישראל או לא? האם אהרון הכהן נכנס לארץ ישראל או לא? לפי רבי יונתן בן עוזיאל הם נכנסו, לכאורה. כי הרי עדיין לא היה ממריבה. היו הטייסים, אתה אומר. לפי דבריו, לכאורה, גם משה רבנו וגם אהרון הכהן באו לארץ ישראל במטוסים הללו על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. אחר כך חזרו למצרים, נהיה יציאת מצרים. אז לפי זה גם משה ואהרון נכנסו. נכנסו רק אחר כך וזה נהיה ממריבה ואז על מענתם בי, אז לא נכנסו לארץ. אבל הם היו פה, ביקרו פה בהר הבית. כך לכאורה, לפי דבריו כך יצא. מה משה רבנו ואהרון לא עלו על המטוסים? בכל אופן, אז תראו גם החזון ישומר. היה צריך להכניס אותם לארץ ישראל, ואחר כך היו מקבלים את התורה בהר סיני. השתבח שמו. כך כותב החזון, שני הסברים בדבר. כן. פרעה היה הראשון שלפני המצרים. ופרעה הקריב, כן, זה עמד בראש. הוא ניצל, הוא נשאר. כן, לא. אז הוא הלך לישון, בוא נגיד, הוא חצה מפה לפה. כן. הוא יצא משם, חי. כן. מה הוא עשה שם? מה? בני ישראל רואים את פרעה? מה הולך? עם ישראל, הגמרא מסכת סוטה, גם התוספות אומרים, לא כמו שהעולם חושבים שקריעת ים סוף היה מעבר לעבר. זה לא היה ככה. היה 12 סיבובים, 12 קשתות. עלו מפה ועלו בחזרה מכאן. עלו מכאן, שבט הזה, עלו מכאן. שבט הזה, מאותו הצד של עבר הנהר, כן, מאותו הצד, לא מעבר לעבר, אלא באותו הצד, נכנסים, כי המצרים רודפים אחריהם, הם נכנסים, המצרים חושבים, בטח הם תבואו, רדפו אחריהם, ויצאו מהצד השני. 12 סיבובים. ואז פרעה יצא. ואז פרעה יצא, הקריבו לבדו נשאר, מדרש אומר שהוא היה מלך נינווה. כן. כדי שיפרסם את שמו, לא נשאר בהם עד אחד, רשו רבותינו, אבל אחד כן. רואים אותו שהוא חד? כן. למה לא? כן, מה יעשו לו? רואים שלוש ברוך הוא מנהיג את העניינים, הם רואים את הכל. הם רואים את הכל, לא כמו שזה מעשה פעם עם אביו של הנודע ביהודה, נדמה לי זה היה, לא זוכר, נדמה לי זה היה, אביו של הנודע ביהודה היה גאון עולם. שם שאלו אותו שאלה, שאלו אותו, באו שאלה, והוא רואה שאבא שלו מאוד מאוד טרוד בשאלה. מה הייתה השאלה? אומר אחד, נשבע, נדר נדר, שהוא לא יראה את הפנים של החבר שלו. נשבע שלא יראה את... כנראה רבו הסתוכח, הסתכסכו, נשבע שאני לא יראה את הפנים שלו לעולם. חי ומת. חי ומת, בן חי בן מת, אני יודע, אמר.
עכשיו מה קרה? בן אדם ההוא מת, היה צריך לזהות אותו, והוא היחידי שהכיר. אז אמר, מה הוא יעשה? נשבע שהוא מותר לו לעבור על השבועה שלו? זו הייתה שאלה שהטרידה. הוא התקנה על חי, לא על זה. על חי. אמר הנודע ביהודה, ילד, אמר, אני לא מבין, מה, כבוד האבא, למה כבודו יותר מדי? זה פסוק מפורש. ולראה, איזה פסוק מפורש? אומר, הקדוש ברוך הוא אמר, כי כאשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. מה כתוב אחר כך? היה ישראל את מצרים, מת על שפת הים. אז כאבא, למה כבודו מסתפה פסוק? הקדוש ברוך הוא נשבע, לא תוסיפו לראות את מצרים. לא תראו אותם יותר, חלס לה. זמר, כולם זמרים. כולם איזה, מה? כתוב אחר כך, היה ישראל את מצרים, מת על שפת הים. אלא ודאי, שהיא מת, אין בעיה. זה כבר לא בעיה של ה... זו תשובה נאה של הגאון הנודע ביהודה. מי לי זה הנודע ביהודה? בכל אופן, הקדוש ברוך הוא השאיר. כמו שהמדרש אומר, כל אחד אמר לכלבו, תאכל לו את הידיים, תאכל, הכירו, הכירו, זה היה, הרג את הבנים שלי, שם אותם בזה, הכירו, שידעו, הנה, הרי פלט הים, את כולם פלט, והחזיר הקדוש ברוך הוא לים, בזמן סיסרה, מאור החיים הקדוש בבית המדרש, אמר לו, כלום אחד נותן מתנה לרבו, וחוזר ולוקח, שמת לי פה כמה מיליונים של מצרים, זה איזה אוכל זה לדגים? זה מספיק לשנים ארוכות. אז מה עכשיו אני אוציא אותם בחזה? אמר לו, אל תדאג, אני אחזיר לך איזה לעתיד לבוא, נחל קישון גרפה, כמו שחזל דרשו, החזיר לו הקדוש ברוך הוא. בכל אופן, הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה ויאמינו באשר ומשה עבדו, שהאמונה תוחדר, דברים פליים שלא נתפס בהבנה שלנו, אבל העברנו את זה כמו שהמדרשים מדור לדור. הפסוק אמר, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. חמושים, תרשו רבותינו כמה פירושים. אחד הפירושים יצאו עם כלי נשק, חמושים. יש מדרש שאומר, אחד מחמישים, שהרי במכת חושך בעמונותינו היו אנשים לא בסדר, גם מעם ישראל, אז יצאו רק חמישית. 600 ריבוע היה צריך לצאת גברים פי 4, עוד 600 ועוד 4 פעמים 600. אבל אלה נכחדו, רשעים היו כנראה. פלא פלאים. כל אופן, וחמושים, אחד מחמישים. פירוש שני אומרים חז"ל, שהיו עם כלי נשק, יכולים להילחם. אז הוא אומר, למה לא נלחמו? קח רובה, קלצ'ניקוב, אני יודע מה, תתחיל להילחם, מה אתם כמו דגים מפחדים? יש לכם כלי נשק. החתם סופר מתרץ, מביא את תלמידו מהרמשיק, כותב עם פנקס, היה לו פנקסים, כך אמר לנו רבנו, הוא היה תלמידו של החתם סופר. אומר, אין דרך שהאדם יכפור בטובתו של חברו. אומר, כיוון שהיינו, סוקר, כי גרים היית, ולא תתאר מצרי, כי גר היית בארצו. זה נגד כפוי טובה, זה שילך ילחם בו, באדון שלו. סוף כל סוף, אכלתם במצרים, גרתם שם 210 שנים, לא יאומן. לא בחינם אכלו. נכון, אפילו לא בחינם, כן? נכון, פלא פלאים. אומר, אדם מהתקרת הטוב, אבן עזרא גם שואל את זה, אבן עזרא אומר תירוץ אחר, אומר, הם לא יכלו בתת ההכרה, מי שהיה עבד, בתת ההכרה הוא לא יכול להילחם ברבו, כמו שהוא היה עבד שלו, שפוט שלו, אפילו שעכשיו כבר הוא יצא לחורי, יצא כבר לחופשי, יש לו כוח, אבל נגד האדון שלו שרדה בו ושלט בו, הוא לא מסוגל, לא יכול, כן? לא יכול, ככה זה, רואים את זה עד היום. אנחנו כבר כמה, 70 שנה אנחנו במדינה פה, עדיין רודפים אחרי אחינו האשכנזים. מה חסר לספרדים? תקימו, תעשו. אחד אמרתי למישהו, פתח את הישיבה, אשריך. כל הכבוד, בסדר, כך רבנים אשכנזים. מה, אין רבנים ספרדים? מה, למה הם יישארו תמיד, ינקו את המדרגות, ינקו חדר האוכל? כך רבנים ספרדים. אמרתי, תראה, מה זה בסדר, אתה יודע מה? כך, שתיים, ככה ליופי, שתי הרבנים אשכנזים, אני יודע מה. אבל כולם, מה אתה עושה? קיבל את דבריי, מה זאת? זה לא טוב. זה גם לא חינוכי, התלמידים יושבים, רואים כל המזרח כולו, אשכנזים. אין לי נגד אשכנזים כלום, אבל הוא אומר, תראה, אני אלמד מה יצא ממני, בסוף יקחו עוד הפעם. אתה כבר נמצא ברוך השם, 70 שנה, יש לך כוח. גידלנו גידולים של תלמידי חכמים, תיקח אותם, תקדם אותם. אבל זה מי שהיה עבד, מי שהיה שפוט, אפילו עכשיו הוא כבר ברוך השם משוחרר, הוא לא יכול, אבל זה לא ככה, צריך שיתחזק.
כמה צריך לחזק את האחינו הספרדים. הרבה בחורי ישיבה, יש תמידי חכמים חשובים, מגידי שיעורים, הם יכולים להרביץ תורה, לא פחות מאשכנזים. אולי, ברור שגם יותר, לא רק אולי, ברור. כי הם מכירים גם את הנפש של הבחור, לא שחל האשכנזים, יש לנו הכרת התור, בסדר, הכרת התור, אבל יאללה, איך אמר חמובדיה תמיד היה אומר, טוב, גידל אותך, גידל אותך, יאללה, עכשיו אתה מתחתן, אומר לך, למה אתה מתחתן? יאללה, תזוז הלאה, זה צריך. אבל אומר פה אבן עזרא, מי שהיה תחת מישהו, שפוט שלו, האמת שלו לא יכול לזוז, להתקדם, אפילו שיש לו את היכולת, יש לו, מלא כלי נשק, חמושים, אבל הוא לא מסוגל. לא מסוגל, כך אומר האבן עזרא, האבן עזרא פה. מה פעם? היום הפועל קם על האדון שלו. כן, בסדר, אבל בכל אופן, כך אומר האבן עזרא, החתם סופר אומר משהו אחר, מילה הכרת הטוב. האבן עזרא אומר, בגלל שלא היו מסוגלים, אפילו שהם עם חמושים, כלי נשק, וראו את הניסים שנעשה להם, אבל בתת ההכרה בן אדם אין לו כוחות לעמוד נגד האדון שלו. הם ידעו להילחם? מה הבעיה? תפעיל קלצ'ניקו, מה הבעיה? אני יודע. ילמדו, מה הבעיה? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. פלא פלאים, דברים יסודיים. אמר לי אתמול מישהו, היה פה בירושלים, היינו באיזה שבת חתן, אז אחד מבוגר, מטבריאני, אבל המקור שלו היה בירושלים. אתמול הוא סיפר לי בשבת. אמר לי, הוא היה בן בית אצל רבי יוסף שלוש. שמעתם עליו? זה כאן רבני מערב. האבא של רבי אברהם שלוש, רבי דוד שלוש, של כפר סבא, נפטר. כן, הוא היה עובד בחברה קדישה מגדוליה. היה רבם של המערבים, קהילת המערבים, יוצאי מרוקו. הוא אומר, אני הייתי בבית, שהוא סיפר לי, יהודי מבוגר, בגיל 80, 70. סיפר לי אתמול, שהרב שלוש עליו השלום, היה גר מול מחנה יהודה, שם היה לו דירה. היה גר שם, אומר, על הבית שלו היה תלוי, פתק. כל הבא, ברוך הבא, חוץ מכפוי תורה. כך היה על הבית שלו. כל אתמול סיפר לי. אומר, אני הייתי שם בבית שלו, בן בית, היה על הדלת שלו, תלוי שלט. כל הבא ברוך הבא, חוץ מכפוי טובה. אני חושב שיש לו כפוי טובה, זה בר מינן, זה הדבר החמור ביותר, כפיות טובה. חמור ביותר, ממש כופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא גם כן אחר כך. אז זה ממש כמו שאומר החתם סופר, זה כפוי טובה לבוא להילחם באדון שלו, אבל כמה, מה האדון שלו? הרג את הבנים, טיבע בים, זה. זה התורה בעצמה אמרה, לא תתעב אדון המצרי, כי גר היית בארצו. התורה בעצמה אומרת, אתה היית אצלו גר, עם כל הצרות שעשה לך, כי גר היית בארצו. זה פלא פלאים הדבר. כך אומר החתם סופר. כן, כן, נכון. זה השתבח שמו בורא עולם. בכל אופן, בהמשך היה כתוב, ויקח 600 רכב, בחור וכל רכב מצרים, ושלישים על כולו. ראיתי דבר יפה, יש מערם שיף, כן, מכירים אותו, על השס יש, מערם שיף, היה גאון הגאונים. כל מילה שלו זה צריך שבוע לפצח אותו. צריך חם בציון היינו לומדים, אבא שאול היה לו במערם שיף הרבה. קשה להבין, עשו עליו ביאור, הלשון שלו מאוד מאוד קשה. עמוק מאוד, עמוק עמוק ממצאינו. בסוף מסכת חולין, בסוף הגאות שלו, יש לו שם ביאורים על דרך הפשט. ככה כל מיני דברים קטנים, פירושים יפים. לקטו את זה שם, לא יודע למה, אבל בסוף מסכת חולין, שרצה יעיין אחר כך, בסוף מסכת חולין, אחרי הפירוש שלו מהרם שיף, על מסכת חולין, יש לו שם פירושים יפים, ככה נקודות קטנות. ראיתי אצלו, דבר יפה, הוא אומר, ויקח 600 רכב בחור, אומר, 600, כאילו, ממילת, ויקח 600 רכב בחור. אומר, אם תיקח 600, כאילו הכוונה מילה, תיקח את מילת רכב, כמה זה רכב? 222. תוריד 6, ויקח 600 רכב, תיקח, יצא לך 216, גימטריה בחור. ויקח 6, תיקח 6 ממילת רכב, יצא לך בחור. ככה הוא כותב, זה פרפראות לחוכמה. אבל אני שקראתי את זה, אמרתי זה, זה, איך נקרא לזה, פרפראות, מתאים לחכמי הספרדים כזה, כל מיני. מה, הוא היה ליטאי מחכמי אשכנז, גאון הגאונים. אבל
להגיד את הפרפרת הזאת, ויקרא, נכון, זה דבר יפה, כן? ויקרא, זה פרפראות לחוכמה, אבל אולי תמון פה, אולי עומק, אולי עומק. אומר, 600 רכב בחור. אומר, רכב זה נקרא אדם שנשוי, ככה הגמרא אומרת, רחיים ורחב, האישה נמשלה לרחיים, והאיש נמשל לרכב, כך כתוב בכמה מקום, באריזה, בגמרא, רחיים ורחב, האישה נמשלה לרחיים, האיש נמשל לרכב. אדם נשוי רכב, נקרא שמו רכב, שהוא בחור בחור, אבל שהוא רכב, הוא כבר נקרא גדר נשוי. אומר, אדם, מה ההבדל? הוא שש, שש. מה זה השש הזה? זה חסד גבורה תפארת, נצח עוד יסוד. האיש, הוא שישה מדרגות יש לו. מי משלים אותו? האישה, האישה זה המלכות. הוא בין שש ספירות, הספירות שיש לו, אבל הוא חסר. אדם בלא אישה, כתוב, פלה גופה. מה משלים אותו? המלכות. אז מה ההבדל בינו לבין השלמות? שישה. שישה דרגות. הוא בחור. בחור זה 216. אבל צריך להוסיף עוד שש. השש האלה, שזה הופך אותו לשלמות, אז הוא נקרא רכב. בגלל שאז הוא נהיה שלם. השישה האחדים הללו, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, המידות הללו לבדם הן לא מושלמות. חייב שיהיה את המלכות. לכן בחור זה גימטריה גבורה. כן? בחור זה גימטריה גבורה. גבורה כמה זה? עין ב', 116, כן? גם גבורה, גם יראה, כן? יראה, ראייה, כן? גבורה, כל זה אותו גימטריה. בחור גם כן, למה זה? שלוש אב. יש לנו, בפרשה קראנו, וישא, ויבוא, וית. וישא מחנה ישראל, וילך מאחריהם, וית וכו'. כל פסוק יש בו 72 אותיות. אתם יודעים, כל שם אב, מאיפה זה לקוח? מהשלושה הפסוקים שקראנו, וישא פסוק יוטט, וישא מחנה מלאך האלוקים, ההולך לפני מחנה ישראל, ויבוא במחנה מצרים, וית משה את ידו על הים, כל פסוק פה 72 אותיות. כל זה שמות הקודש. זה שנקרא שם אב. מאיפה זה לקוח שם עין בית? מהשלושה פסוקים האלה. המילה, האות הראשונה, וישא, אחר כך ויבוא, וית, זה שם קדוש. אחר כך האות השנייה, יוד, כן? כל אלה שמות הקודש. יש לוח כזה שהאריזה סידר. יש מחלוקת מאיכן עושים את זה, מהסוף להתחלה. בכל אופן, זה נקרא שם אב. כשאנחנו אומרים, ויעבור השם על פניו, אומר האריזה דבר כוונה מאוד פשוטה, שזה מאוד חשוב. מה זה ויעבור? אב ראיו. ראיו, 216, זה קשה. זה שלוש אב, דינים. אז זה, כדי למתק אותו, אתה עושה את זה על ידי האב הרביעי. ויעבור, תחלק את המילה, אב ראיו. האב, שזה חסד, כי הרי אב זה גימטריה חסד. שהוא שלוש פעמים הוא גימטריה גבורה, כן? הרי שלוש פעמים אב זה גבורה, וזה קשה מאוד, דינים חזקים. איך אתה ממתק אותו? על ידי האב הרביעי. אב לבדו זה חסד, גימטריה חסד. אומר האריזה, מי שמכוון בויעבור, יש כאלה מבטרים על תחנון, מבטרים על זה, ויעבור השם הוא גם כן עובר מבית הכנסת. ויעבור, במילה הזאת ויעבור, כוונה פשוטה, שהוא מכוון... האב ראיו, תיקח את האב הזה, שזה חסד, גימטריה חסד, הוא ממתק לך את הראיו, את הגבורה, כי ראיו זה אותיות גבורה, בחור הוא גם כן גבורה. יראה, כן? אז איך נמתק אותו? על ידי האב הרביעי. אב רביעי זה אב ראיו, אב לבדו זה חסד, אבל שלושה אב זה כבר גבורה, זה מסובך, זה קשה, דילים קשים. על ידי שאדם מכוון, ממתק מעליו הרבה דינים. לא צריך להיות מקובל בשביל זה. כל אחד יכול לכוון, זה לא בעיה. דבר פשוט. ראיתי דבר יפה מאוד, בנו של רבי חיים פלאג'י. אתמול היה יוצאת שלו, אתם יודעים. זה י"ז בשבט, זה יום פטירתו של רבי חיים פלאג'י. מי רבי חיים פלאג'י? עד הבוקר אפשר לדבר עליו. גימטריה שלו חיים. חיבר 68 ספרים. 68 ספרים, ועוד אחרי השריפה. שאתם יודעים שהיה שם שריפה גדולה, והוא היה בצער גדול, ממש דיכאון, מה זה דיכאון? נשבר ליבו בקרבו. כך מספר בנו רבי אברהם פלאג'י.
והוא הלך, אמר לו, אבא, בוא נשחזר הכל מחדש. אתם מבינים מה זה? שחזר מה שיאכל, הוא אומר, ישבתי עם אבי ימים ולילות לשחזר, והוא החיה אותו, החיה אותו. מחיים פלאג'י, היה מלאך השם צבקות, יש תיאור, הביא את זה הרב סופר שיהיה בריא בספר שלו, צוואה מחיים של רבי יעקב, של רבי חיים פלאג'י, אז שם בהתחלה יש תיאור, אחד מחכמי אשכנז, שכחתי את שמו, נסע אז לאזמיר, והוא מתאר איך הייתה הדמות של רבי חיים פלאג'י. מה שיש את התמונה, זה מתבלבלים, זה רבי אברהם פלאג'י, זה הבן שלו. אין לנו תמונה של רבי חיים פלאג'י. אבל אם הבן נראה כמו מלאך השם צבקות, רבי אברהם פלאג'י, מי יודע מה היה אבא שלו? הוא מתאר אותו, היה יושב על הרצפה, וזה, וקיבל אותו בסבר פנים יפות, הוא פניו כמלאך השרי, מתאר את הדמות שלו. אחד מחכמי אשכנז שבא, שדר, היה אוסף לעניי ארץ ישראל, הגיע לאזמיר, איך הוא, כולו התפעלות מהדמות של רבי חיים פלאג'י, שכיבד אותו וכו'. בכל אופן, היה לו רבי חיים פלאג'י שלוש בנים, רבי אברהם פלאג'י, רבי יצחק פלאג'י ורבי יוסף פלאג'י. כל אחד היה גאון עולם, כל אחד חיבר הספרים רבה. רבי אברהם היה בכור, יש לו ספר אברהם את ידו, פדה את אברהם, אברהם אזכור, הוא מלא ספרים יש לו. רבי אברהם פלאג'י היה גדול. הרב היה רבי יצחק פלאג'י, הוא חיבר ספר יפה ללב על, על שולחן ארוך, יש לנו ארבעה חלקים. יפה, זה ראשי תיבות, הרב יצחק פלאג'י. ספר על שולחן ארוך בהלכה. בנו השלישי היה רבי יוסף פלאג'י, הוא חיבר ספר יוסף את אחיו, זה שוט, יש שוט, יוסף את אחיו, אולי הוא חיבר עוד כמה ספרים. גאוני עולם. רבי יצחק פלאג'י כותב בסימן הראשון על אור החיים, שמרן אומר, התגבר כארי לעבודת הבורא, אומר רבי חיים פלאג'י, אריה אותיות ראייה, אותיות יראה וגימת ראייה גבורה. אומר, איפה צריך גבורה? בראייה. מה זה התגבר כארי לעבודת בוראו? מסביר רבי יצחק פלאג'י, דע כי כל הכוח של האריה בעיניו. אתה רואה אריה, ככה, הפנים שלו מלך החיות. הכל בגלל העיניים שלו. אבל אם הוא עוור, לא, זה, לא רואה, אל תפחד ממנו, זה כמו... כל הכוח שלו זה בעיניים. כל הכוח שנותן לו זה בעיניים. הוא אומר, הוא מעשה היה, כך הוא מספר. הוא מעשה היה באחד שבא עליו ארי, ועשה תנועה זריזה, לקח איזה בגד או סמרטוט, אני יודע מה, וקשר אתו את עיניו, והובילו אחריו כסה לטבע. ככה הוא כותב, פלא פלאים. אומר, דע לך, כל הכוח של האריה זה בעיניו. אבל אם העיניים לא, הוא עיוור, לא רואה כלום. אז לא תפחד מהאריה הזה. כמו להבדיל האדם, זה עושה לו את האיזון. העיניים עושים לו את האיזון, את הכוח, נותנים לו את העוצמה. אומר, כמו האדם יש לו אוזן, למה שמו אוזן? זה לשון מאוזן, שאדם לא ילך חס ושלום ויפול. באוזן יש איזה חומר כזה, כן, תעלה כזאת, שמאזנת את הבן אדם. לכן האדם שיש לו סחרחורת וכדומה, זה בגלל שהאיזון שלו. האוזן נקרא לשון מאזן את הבן אדם. להבדיל, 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 גם החתול, שיש לו שלושה שערות פה, השפן שלו שלוש שערות מפה, שלוש שערות מפה, אומרים החוקרים שהכוח של האיזון זה בשלושה החוטים האלה. תחתוך לו אותו, תראה את החתול הולך כמו איזה צפרדע. ככה, כל בעלי חיים, כל שבחון נתן להם. האריה אומר, זה בראייה. אומר רבי יצחק פלאג'י, זה מה שהפסוק אומר, התגבר כארי לעבודת בורו. מה ההתגברות? למה התגבר? התגבר זה גבורה. גבורה, גמטריה אריה. במה אתה צריך להתגבר? בראייה, ראיית העיניים, שמירת העיניים. כי זה אותיות אריה. אותיות יראה, זה מביא יראה שמיים, ואותיות ראייה. לכן כמה צריך המכשירים הארורים האלה, השם מרחם עלינו. הרבה מפילים, הרבה נופלים, הרבה. זה לא, בן אדם לא מלאך. אז ממילא, הכל מתחיל בעיניים. זה צריך הרבה, פה כולם צדיקים ברוך השם, סתם אני אומר, צריך הרבה. לבקש רחמים, המצב שאנחנו נמצאים ודאי לא פשוט. הנה, שני גדולי הדור, עכשיו הלוויה.
ענקים פה, שכנים שלנו, אחד גור צפני היה גר, רבי שיינר, הכרתי אותו, גאון עולם, רבי יצחק שיינר, בן 98, היה גר ברחוב צפניה, לידו ממש הרב סולובייצ'י, בן 99, נכון, העריכו ימים, אבל היו מגינים פה על כל הזה, במצב שלנו, באמת, שני עמודים, ארבצתו, כל יש לו אלפי אלפי תלמידים, בארץ ובחוץ על הארץ, גאוני עולם, הרב סולובייצ'י חיבר הרבה ספרים, מה לעשות? זה צריך הרבה רחמי שמיים על כל המצב שנמצאים בו. אז מי שיכול להתחזק, לחזק אחרים, כן? לוקח את המכשיר המטמע הזה, מתפלל מתוכו, אני יודע, מה אתה עושה? מה אתה? לכבוש את המלכה? לכבוש את המלכה עם מי בבית, הייתכן כדבר הזה? נהיה דור מבולבל לגמרי, הכל בלבול. מה לעשות? אני לא זה, אבל אתה רואה, חמוש שצד קו, אבל אני... לא יקרב אל פתח ביתה, לא, השם מרחם, אתם כולכם צדיקים, כי אני אומר, צריך הרבה הרבה רחמי שמיים, זה הראייה. הכל מתחיל מהראייה. עין רואה, לב חומד, והכי גרוע זה העיניים. השם יזכנו, זה מצב לא פשוט. מי ששומר על הראייה, מי הראייה? כן, הכוח שלו זה בראייה. אומר הרבי חיים ויטל, שמדבר על כוח העין, איך היה השתלשלות העולמות, אומר בכוח העין יש יכול לבקוע, אומר כמו בת היענה, אתם יודעים בת היענה, מביא לאריזה, כותב את זה בעץ חיים. עץ חיים אומר, בת היענה איך היא דוגרת? היא לא דוגרת כמו תרנגולת, מסתכלת על הביצה, לא יודע כמה זמן, והביצה נפקעת. העיניים של האדם יש בהם כוח. היה פעם אחד, יש מוח שמו היה... יכול לעקם כפיות, מזלגות, היה פה פעם, לא יודע איך שמו, מהכוח של העיניים. הכוח שלו של העיניים, אם ייקח את זה לקדושה, יכול זה, כוח העיניים יכול לראות. מסוף העולם ועד סופו. יכול לעקם מזלגות, כפיות, בכוח העיניים. אין לנו מושג מה זה עין. העין זה הכי רוחני שבאדם. אומר האריזל, האדם בנוי כמו בצלם אלוקים עשה את האדם. אומר, הכי גבוה באדם זה המחשבה, נכון? זה הכי גבוה, וזה הכי רוחני. מחשבה, אתה לא יכול לתפוס אותה, היא לא, אין בה שום גשמיות, היא רוחנית כולה. מחשבה, כמה שבן אדם יורד, נהיה יותר מגושם. אחרי זה, מה באה העיניים? העיניים זה רוחני, העיניים זה לא דבר, יש קצת התגשמות שהוא רואה דברים בעולם, אבל זה רוחני. אין בזה, אתה לא אוכל, לא שותה. אומר אחרי זה, האוזניים. האוזניים כבר אתה מרגיש קצת הבל באוזן. ככה מביא האריזה, אחרי זה האף. האף כבר יש לו ריח, אתה מתחיל כבר יותר להתגשם. ואחרי זה הפה, עוד יותר מגושם. אחרי זה כל הגוף של האדם. כמה שהוא יורד, הוא נהיה יותר גשמי. העיניים הם כמו הדרגה הכי גבוהה. העיניים, פלא פלאים. יש עיני השכל ויש העיניים רגילות. האדם לא רואה בעיניים שלו, האדם רואה דרך העיניים, לא בעיניים. מה יש בעיניים? אדם בר מינן מת, מה, לפני דקה היה רואה, מה קרה לו עכשיו לא רואה? אדם לא רואה בעיניים, רואה דרך, האדם רואה בנשמה דרך העיניים. זה לא, אדם לא רואה בעיניים, הנה מת, מה, למה לא רואה, מה קרה לו? הקדוש ברוך הוא ברא כלים, ברא את האוזן לשמיעה, זה דברים טכניים. לכן כתוב שחמישה כוחות הללו, הראייה, השמיעה, המישוש, הדיבור והריח, חמישה כוחות האלה הם כוחות בנשמה, הם לא באדם. לכן מסביר הרשש במסכת חולין, לא הרשש המקובל רבי שלום שרעבי, אלא בגמרא יש במסכת חולין שכל יתר כנטול דמי. זאת אומרת, אם אתה פתחת את העוף וראית שמה מרה כפולה, שתי לבבות, טרף. אני זוכר, הייתי קטן, בגיל 7, לא זוכר. היה פה רבי יוסף מונסה, מי שזוכר, מול שושלני דוד, כן, היה ראש השוחטים. היינו לוקחים, קונים רביעי, ביום רביעי, קונים מאברהם משה, היה חנות עופות פה. מוכרים חיים, תרנגולים. אנחנו כבר בחיים לא ראינו תרנגולים כבר 20 שנה. אבל היה פה, קונים תרנגולים, הולכים, שוחטים, מורטים. חצר היה לו שמה, והיינו באים, אשתו הצדקת, הייתה לו אישה צדקת, הוא היה צדיק יסוד עולם. אז יום אחד, האמא שלי פתחה את העוף, ראתה שמה שתי מרות, מרות, כיס המרה, ירוק כזה, אז עומד ליד הכבד, נותן את המרה, ראתה, זה שתי כיסים של מרה.
אמר לי, תלך לרב, תגיד לו, פתחנו העוף, יש שם שתי, הוא היה גאון עולם, הוא היה תמיד חכם, שוחט, היה ראש השוחטים, יודע הכל. הלכתי אליו, ילד קטן הייתי, הלכתי, אמרתי לו, האמא אומרת, יש פה בעיה, עשה לי ככה, שפך את זה מאחד לשני, אמר לי, תגיד לאמא קשה, מה אתה רואה? הסביר לי, כמו ילד קטן, הסביר לי כמו איזה רב, אתה רואה, זה נשפך מאחד לשני, אתה רואה? אם זה נשפך מאחד לשני, זה נקרא אחד. אם באמת לא היה נשפך, זה טרף. אבל אם הוא נשפך, אז התרנגול הזה היה לו קצת יותר את הכבד. אבל זה קשה. אם היה שתי כיסים, היה טרף. פעם אחת גם באתי אליו, אמרתי לו, האמא אומרת, אין כיס המרה. פתחה את התרנגול, אין. פעם היה שתיים, פעם לא היה בכלל. הלכתי אליו עם התרנגול, אמרתי לו, האמא לא מצאה את הכיס המרה. אז טעם בלשון שלו ליד הכבד, ככה בלשון, אמר לי, כשר. זה היה פה, הנה, יש פה טעם מר. אחר כך ראיתי, זה שולחן ארוך מפורש, אבל היינו ילדים, לא יודעים. בכל אופן, יש לנו הלכה, כל יתר כנטול דמי. אם יש יותר מדי, שתי לבבות, שתי מרות, זה פסול, זה טרף. אומר הרשש שמה במסכת חולין, נדמה לי דף עין ג' אבל לא בטוח. הרשש בגמרא יש בסוף, יש שתי רשש, יש רשש המקובל, רבי שלום שרעבי, יש למעשה שלוש רשש, רבי שלום שבזי, זה של התימנים, הצדיק הקדוש הזה, יש הרשש, רבי שלום שרעבי, זה הקבלה, ויש רשש, היה אשכנזי, רבי שמואל שטרשון, ככה היה שמוע מפרש, על השס, כולם, אי אפשר בלעדיו, על השס יש הגאות הרשש. עליו השלום. אז הוא כותב, כמו שאם חסר, כן? למה? חסר, אין לב, אין איזה, טרף, גם אם יש יותר מדי, אם יש שתי לבבות, שתי מרות, זה כאילו אין כלום. אומר, מה אביא לך דוגמה לזה? אומר, תראה, סגי נאור, אדם שהוא לא רואה, אז תראה, חוש המישוש שלו, יותר טוב, הוא יכול בשעון לעשות ככה, כל פלאפון, אתם יודעים, הפלאפון, יש חוק בינלאומי. בספרה 5 יש שם איזה בליטה כזאת, כן? תראו, כל פלאפון זה חוק בעולם. למה? זה בשביל העברים, שהוא לא יודע איפה 5, איפה 6, אז המרכז הוא יודע, זה 5 לפי זה הוא יודע. כן? אז הם יכולים. איך זה? אנחנו נמשש מהבוקר עד הערב, ברוך השם, יש לנו עיניים, לא תוכל לזהות. למה הוא יכול? הוא הולך עם המקל, יודע איפה הוא הולך. הוא שומע חוש השמע שלו חזק מאוד, הוא אומר, כיוון שאין לו את חוש הראייה, אז שאר הכוחות מתחזקים. מתפתחים יותר. מתפתחים יותר. היוה, מתפתחים יותר. למה? כי הוא אומר, זה לא העיניים. עכשיו הוא לא רואה. אבל זה בנשמה, יש לו את הכוח הזה. רק זה לא בא לידי ביטוי בעיניים, כי מסכן טכני, הוא לא רואה. אז איפה הלך הכוח הזה? הלך על פלא פלאים. אז ממילא, אם יש לו יותר מדי, אם יש לו שתי לבבות, שתי זה, לבם, אז זה כאילו אין לו כלום. ככה הוא כותב. כמו שאם חסר לו, אז שאר הדברים מתחזקים, כי הכוח הזה מתחלק על שאר האיברים. מישהו חרש, יש לו חוש הזה, הראייה חזק יותר, מתחלק. הכוח הזה לא הולך להם, הוא לא יכול ללכת. זה כוחות שיש בבן אדם. אז אם אלא, ממילא זה אומר אותו דבר עם יתר, לכן אם חס ושלום, בן אדם בר מינן, העיניים שלו יותר מדי פוזלות, כמו וישר של מכונית, הולך פה, מסתכל מה שאסור להסתכל, תראה, תדבר איתו, לא שומע, לא שומע, תן לו מוסר, יבוא משה רבנו, יישב פה, יגיד רבותיי, אסור מכשיר תמי, אסור, הוא לא ישמע, הוא לא ישמע, למה הוא לא, כי הוא, הכוח של השמיעה, הלך על הראייה. הראייה שלו בר מינה יותר מדי מפותחת לדברים שעשו. אז ממילא חוש הוא לא שומע. השמיעה זה לא, זה רק הוא שומע עובר ליד האוזן. הוא לא שומע אותך. אני בדקתי זה, הרבה תלמידים, אני מתעסק, הרבה פעמים אתה מדבר איתו מוסה, הוא לא שומע אותך. איננו איתך. למה איננו איתך? בגלל שהראייה שלו יותר מדי, הוא לקח את הכוח של השמיעה על הראייה. אז הוא לא שומע באוזניו. להבדיל, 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 היה מעשה עם רבי זלמן מוולוז'ין, שמעתם עליו, הוא היה אח של רב חיים, יש עליו ספר תולדות אדם, תולדות אדם זה ספר לא סתם, אלא זה תלמידו ממש,
ספר קדמון, לפני מיותר 100 שנה, ספר מצוי, קוראים לזה תולדות אדם, הוא חיבר את הספר על רבי זלמן מוולוז'ין, שהוא היה גאון עולם, גאון עולם, תלמידו של הגר"א, הוא ורבי חיים מוולוז'ין, גאוני עולם היו. טוב, יום אחד בא אליו רבי חיים מוולוז'ין, אומר לו רבי זלמן, בעזרת השם יום פלוני אלמוני, יש חתונה, אני מזמין בתור האח וזה, טוב, הוא ביטול תורה, אבל צריך לכבד, אח שלו, אמר, וגם יש שם תזמורת יפה, הוא היה מאוד אוהב שירה וזמרה, כל מי שהוא שרוי בתורה, כמו רבינו הגדול רבי עובדיה, אוהבים שירה, זה השירה זה איך לנגינה, זה אחרי התורה בא איך לנגינה. אז אוהבים את השירה. אמר, יש שם, אם כבר הרב בא, שיהיה כמו שאומרים, תהנה. אמר, טוב, יום פלוני, יבואו ייקחו אותו. טוב, בסדר. בא לחתונה, הרב יושב ככה, מסתכל, מסתכל, מסתכל על התזמורת, כן? ואמרו, תראה איך הרב נהנה, תראה איך הוא מרוכז, הוא נהנה מהשירה, ברוך השם, שמח, הוא תמיד חכם, הוא לא יוצא קודם לחתונה, עד שהיה, ברוך השם, תראה, ברוך השם. טוב, נגמר הכל, בא רבי זלמן, אומר לו רבי חיים, רבי חיים, למה שיקרת עליי? לא, מה שיקרת עליי? אמרת תזמורת, אמרת שירים, וואלה אישי, לא דובים, לא יער, לא תזמורת, לא שיער, אני מחכה, מחכה, אין כלום. אבל לא, מה אין כלום? כבר קיבלו את הציוד, הלכו. מה אין כלום? לא היה כאן. ישב ככה, הסתכל, הסתכל, ואתה חושב שהוא מרוכז איתך בתזמורת, הוא בכלל לא שומע. מה, הוא לא רואה תזמורת? הוא רואה. לא, הוא לא רואה, כי הכוח של הראייה הלך על המחשבה שלו, על התורה, נכנס באיזה סוגיה, אני יודע איפה הוא נכנס. החושים לא עובדים, כיוון שכן, אתה רואה מכאן כמה זה, היה להם שקיעות בתורה. אני זוכר, הייתי ילד, הוא לא יודע איזה גיל הייתי, לאבא שלי עליו השלום, היה חנות מקולת פה ברחוב אלקנה. היה שם גר רבינו הגדול, רבי עובדיה, ורבי ציון היה מעליו. רבי עובדיה אף פעם לא היה בא לחנות, אני זוכר. רק הבן שלו, רבי דוד, אני זוכר, היה בא אשתו הרבנית, אבל רבי עובדיה לא היה בא. רבי ציון היה בא לחנות לפעמים. לפעמים היה בא לחנות, לקנות, מקולת, מה שצריך. זה אני זוכר כמו ילד, הייתי בחור, ילד קטן. הולך קצת לעזור לאבא בחנות. טוב, בא רבי בן ציון, רצה משהו לקנות. ורבי אמר לי, תלך לרב, תראה מה הרב רוצה. זה לא כמו היום, אתה יש לך שירות עצמי. יש לך דלפק, ופה יש כל מיני דברים, ותבקש חצי לחם, חצי חמאה. היום איפה? מוכרים חצי לחם. 10 ביצים היינו שמים. מה היה? לא כמו היום. טוב, הרב מחכה. אמרתי, כבוד הרב, הרב צריך משהו? אמר, לא, לא, לא. אני מחכה בתור. לא, בשום אופן. ייגמר התור. תבוא. טוב, אני יכול להגיד לו, לא יכול. הוא מסרב. טוב, הגיע התור, ואני רואה הרב עומד פה, אני פה, הוא עומד, מסתכל על הסיגריות. מה היה שם? אתם יודעים, היה אחרי החנווני, היה סיגריות, שוקולדים, אני יודע מה, הכל מאחורה, אתה מבקש, נותנים לך, ככה זה היה, לא כמו היום הכל. קוניאק, זה הדברים העדינים, היקרים, מה אתה רוצה נותן לך? אני רואה, לא, מסתכל, מסתכל. אתה יודע, מה מעניין אותו סיגריות, מעניין אותו שוקולדים? פלא בעיניי, מסתכל, מתבונן, מתבונן, עומד, מחכה בתור. טוב, אחר כמה זמן, אמרתי לו, כבוד הרב, הגיע התור. דיברת על הקירות. הרב, הגיע אותו, כאילו, הורדת אותו מהעולמות העליונים. הוא לא הסתכל על שוקולדים, לא הסתכל על זה. הוא נכנס לאיזה סוגיה, אני יודע איזה סוגיות נכנס. איך אני יודע? פשוט, אתה אומר לו, הוא לא שומע אותך, קורא לו, פעם שנייה. כאילו, ברח מה... איזה השקיעות שבתורה. לכן זה מה אומר, התורה הקדושה, נקרא שמה, שהיא... גבורה, יש בה גבורה, יראה, זה הסוד שיש לנו לתורה הקדושה, השתבח שמו, הגיע הרב, מתי הרב צריך להגיע? עוד 10. בכל אופן, זה אחר כך יש לנו את פרשת יתרו, זה פרשת בשלח. פרשת יתרו יש לנו, וישמע. כן, יש לנו בתורה, עוד דרך אגב, דבר מאוד יפה, על פרשת בשלח. אתם יודעים, בפסוק בשמואל, היה שם פרות ששרו, שמעתם על זה? שמואל, שמואל פרק ו', שם אהרון ברית השם הגיע מבית עוזה וקרא לו שם במינן מתו וזה, אמר מה נעשה? יש, אין עדיין בית המקדש לא נבנה, אהרון הקודש איפה שהולך נהיה בלגן איתו, אמרו נשים את זה על הפרות וישר נעצור, איפה שילכו? אנחנו לא יודעים.
יודעים. ככה בנביא כתוב, תראו בשמואל פרק ו'. כתוב בפסוק, וישרנה הפרות בדרך, על דרך בית שמש, במסילה אחת הלכו, הלוך וגאו. זאת אומרת, הם אמרו, אנחנו מה נעשה? לא יודעים, לא בידינו, אנחנו כבר לא יודעים מה לעשות. איפה שולח ארון הקודש? לא שמרו בו כראוי, נפגעו בעוזה, פרץ עוזה, צרות היה. כי קדושה, מה היה שם? שמו על הפרות, אמרו איפה שילכו, ילכו, מהקדוש ברוך הוא יוביל. הלכו עד בית שמש. דרשה הגמרא במסכת עבודה זרה, כ"ד עמוד ב', מאי וישרנה הפרות, אמר רבי יוחנן משום רבי מאיר, שאמרו שירה. וכן אמר רב זוטרא בר טוביא, אמר רב שישרו פניהם כנגד הארון, הסתובבו לארון הקודש, והתחילו לומר שירה. מהי שירה אמרו? אמר רבי יוחנן משום רבי מאיר, אז ישיר משה פרות. ורבי יוחנן דידי אמר, ואמרתם ביום ההוא, הודו להשם, קראו בשמו. רבי שמעון בן לקיש אמר מזמורה יתמה, יש מחלוקת שמרה שבתוספות, מה זה מזמורה יתמה? רבי יצחק נפחה אמר, תראו איזה מילים של פרות. רוני, רוני השיטה, התנופפי ברוב הדרך, המחושקת ברקמי זהב, המהוללה בדביר ארמון, ומפוארה בעדי הדעים. איזה שיר, אולי צריכים לחבר להגיד לזמרים, יחברו עליהם שיר. פרה שרה. אני חשבתי, פרות ששרות, עד שקדוש ברוך הוא עושה נס כזה גדול, אז ודאי שרו יפה, פרש את השיר, זה לא לעניין, זה נשמע כמו עגל. אבל פרות שהיו שם נעשה מעשה ניסים, פרות שרו מאליהם שירה, פלא פלאים. אומר המדרש רבה, הביא את זה גם כן, במדרש רבה בראשית פרק נ"ד. אומר שמה, אמר בן עמרם לעם ישראל, תראו מה אמר להם, כמה יגעתי בכם שתאמרו שירה על שפת הים, וכאן בהמות מאליהן אמרו שירה. שרבנו הוכיח אותם, אתם איזה בני אדם, איזה ניסים, לא אומרים שירה, מפרות מאליהן אמרו שירה. פלא פלאים. שמעתי פעם רבי אליעזר בן דוד עליו השלום, היה שהכיר אותו מלאך השם צבקות. פה אני יודע, פה היה נותן שיעורים. עליו השלום, עליו השלום. כמה עולה של תורייקים. כל אור החיים, כל יעבץ פה, היה הוא ורבי רחמים כהן עליו השלום. בכל אופן, פעם שמעתי ממנו, בשמו, תלמיד שאמר לי בשמו, הוא אמר, למה חז"ל הוציאו את זה מהפשט? פשט הפסוק וישרנה הפרות, הלכו בדרך הישר לכיוון בית שמש. למה חז"ל הלכו ואמרו וישרנה הפרות לשון שירה? אמר הרב, מי שהוא לא ישר, לא יכול להגיד שירה. וישרנה לשון ישר, לא יכול. אומר שירה, מה זה? ישר. בתוך אותיות שירה יש ישר. אומר סתם זמר ששר שירים, לך תדע, יש כאלה זמרים, לא בסדר. איך אמר דוד המלך בתהילים? זורו רשעים מרחם, ראשי תיבות זמר. יש זמרים בר מינן, השם ישמרנו. אז זה לא כל מי שאומר שירה, הוא ישר. לא. אם התורה, אם הנביא אומר, וישרנה הפרות, ודאי שאמרו שירה. אז הוא אמר, מה ההבדל? למה, מה קרה? מה קרה פה? למה בני ישראל אומר שהאדם נמצא עם הכסף, ביזת הים, הייתה גדולה במיזת מצרים, שנמצאים עם הכסף, ככה אמרתי, מכירים אוכל, היה איש אמיתי, לא היה דורש, והוא עצמו היה מבצע, לא היה מברך ברכה, בלי שיענו אחריו אמן. בשתיים בלילה היה מתקשר, עכשיו אני שתיים בלילה, הוא רוצה לשתות כוסות, אין מי שיענה אמן. היה מתקשר לחוץ על הארץ, שם מעירים, איזה נדיבים, או ידידים שלו, אומר לו, תעשה טובה, אני רוצה לשתות כוסות, אין מי שיענה אמן. ענק שבענקים הוא היה. ענק שבענקים, עד כדי כך. כל יום היה קם בשתיים בלילה, לומד גמרא, סדר יום שלו. כל אופן, הרב אמר שעם ישראל היו עם הכסף, עם הביזנס, קשה לומר שירה. אבל הפרות היו עם התורה. תורה הייתה עליהם, לוחות הברית, ארון הברית. מי שנמצא עם התורה, אפילו יהיה פרה, יוכל לומר שירה. אבל מי שלא נמצא עם התורה, אז קשה לו לומר שירה. לכן הוא אמר שבא המלאך ליהושע, הגמרא במסכת מגילה אומרת בדבר, שיהושע בא, רואה את המלאך וחרבו שלופה בידו, אומר לו, חן, מה כבודו רוצה?
האם עלינו אתה עם נצרנו? אמר לו, לא, אני באתי להוכיח אתכם. למה? על מה? קורבן התמיד שלא הקרבנו? או על תלמוד תורה? אמר לו, על של עתה באתי. מה זה עתה באתי? התורה נקראת עתה. איפה נקרא עתה? מביאים שם התוספות, תראו, במגילה. כתוב, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת. ראיתי רבי חיים פלאג'י, גם אחידה נדמה לי, אומרים, עתה זה ראשי תיבות, על תלמוד התורה. ככה אומר, דבר יפה מאוד, על של עתה באתי, עתה על תלמוד התורה. שאל פעם הרב יפונוביץ' עליו השלום, הרב קהנמן, אמר, אני לא מבין, כל השס כולו, אין כינוי לתורה עתה. מה זה? זאת, התורה נקראת זאת, וזאת התורה אשר עשה משה, התורה נקראת מאורסה, יש מלא שמות לתורה. פעם אחת ויחידה, בשס ובמדרשים, אבל של עתה באתי, שהתורה נקראת עתה. הוא לא מצא משהו אחר להגיד על התורה, רק עתה. אמר דבר נפלא. אמר, על עצם לימוד התורה, עצם לימוד התורה, אולי אין תביעה על יהושע. מה אתה רוצה ממנו? הוא במלחמה עכשיו, כולם הראש שלהם איפה? עצם לימוד התורה יכול להיות שבאמת אין תביעה. אבל של עתה באתי, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, אומר הרב יפול, מי שהוא מחובר לתורה, אז זה יוצא עם שמחה, השירה יוצאת ממנו בכל מצב. גם אם יהיה באיזה מצב שלו, יהיה יגיד פרקי תהילים בעל פה, מה הבעיה? יגיד מזמור לתודה, יגיד זה. אם הוא, התורה אצלו כמו שירה, תראה, אנשים הולכים ברחוב, לפעמים מפזמים להם, שירים, הולך בדרך, עושה, אני לא יודע מה, מתקן את המכונית שלו, הוא שר. שם, מאיפה זה בא השירה? עכשיו אתה מתקן את המכונית, אלא כמה שהוא קשור כל כך בשירה, הוא שר לך בכל מצב. גם אם מישהו מעצבן אותו, הוא מנגן לו. אומר, זה היה התביעה. על של עתה באתי, אם התורה הייתה אצלכם, כמו שירה שהתורה נקראת עתה, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת, אז ממילא היה לכם, היה לכם בכל מצב לשיר, בכל מצב. ואז ממילא זה היה התביעה על עצם לימוד התורה, אולי באמת הייתם פטורים, אבל על של עתה, השמחה בתורה, זה תגיד לו בכל מצב. בכל מצב שיהיה, הוא תמיד יהיה בשמחה. התורה נקראת שירה. ואז ממילא בכל מצב היה שר את התורה. אז אתה לא יכול, תגיד שיר המעלות. אני יודע מה אדם הולך בדרך, מה הוא אומר, תפעול להגיד כל היום, אחות לא תן תמנע. מה הבעיה? תלחם עם הקלט שלי, קוב תגיד, אחות לא תן תמנע. תגיד שיר המעלות, מה הבעיה? אז זה אומר על של עתה באתי, על השמחה בתורה הקדושה, פלא פלאים. לכן, מי שמחובר לתורה, אז ישתבח שמו, יש לו את השירה. אבל אם הוא לא מחובר, הנה גם. אני לא מחובר לתורה, אז מה נהיה לו? נהיה ביזת מצרים, ביזת הים. שם קשה לומר שירה. לסיים דבר קטן בשוט הרב, דבר קטן בתוספתא, בפרק ו' שמסכת סוטה, יש שלוש שיטות בתנאים, איך אמרו את השירה, עם ישראל ומשה. דעה אחת אומר, עם ישראל אמר, השירה להשם. משה רבנו אומר פסוק, ויענו, ענו כמו פזמון, כן? משה רבנו אומר, אומר, השירה להשם כי גאו גאה, השירה להשם כי גאו גאה. הוא אומר פסוק, השירה להשם כי גאו גאה, השירה להשם גאה. מנדעה מרשני אומר, הם חזרו על אותו פסוק שמשה רבנו אמר. אמר, אז נבלו אלופי אדום, חזרו אז נבלו אלופי אדום. זה שיטה שנייה בתוספתא. שיטה שלישית, עם ישראל אמרו פסוק אחר כך, ברוח הקודש. משה רבנו אמר פסוק, הם אומרים את הפסוק אחר כך. משה רבנו אמר פסוק, הם אומרים את הפסוק אחר כך, ברוח הקודש. שלוש שיטות יש בחז"ל. תראו בתוספתא, במסכת סוטה, בפרק ו'. אז אמרו בעלי המוסר, יש כאן שלוש דרגות בהודעה לקדוש ברוך הוא. יש הודעה, אדם כמו ראש בקיר, מודה, השיר על השם כי גמל עליי, השיר על השם, כן, מה שנותנים לו, אומר תודה רבה. זה טוב, אבל זה דרגה נמוכה של הודעה. יש אחד, הוא עשה לקדוש ברוך הוא נס, הוא חוזר על זה, פסוק, חוזר על זה, מודה על זה, מחזק עוד הפעם ועוד הפעם. יש דרגה שלישית, שהוא כבר מודה על העתיד, לא רק מה שעכשיו אתה אומר, הוא כבר אומר פסוק אחר כך. ולכן כתוב בכף החיים, אדם שאומרים נשמת כל חיים, מעכשיו הוא מודה על העתיד. אפילו שאין לו כלום כרגע, אבל הוא מודה על העתיד שהקדוש ברוך הוא יעשה לו, זה הדרגה השלישית שהיה, שהם מודים לקדוש ברוך הוא כבר על העתיד. לכן השתבר שמו כמה שאנחנו בצרה צרורה,
צריכים להודות לקדוש ברוך הוא, הכל הניסים, לא יודעים, חיסונים, החיסונים, יום שני החיסונים נראה יותר גרוע, לא יודע מה הולך בעולם. אבל מצד שני, אומרים הרבנים שזה נס גדול שיש את המדינה הזאת, יש את החיסונים. בינתיים לא יודע מה קורה, אני לא יודע מה קורה. גם הם לא יודעים, לא רק אני. אף אחד לא יודע. השם יעזור, שהכל ילך לטובה, שאתה תשמע, נזכה לגאולה שלמה, לרפואה שלמה, שאתה בא, גם הקרמל, מה רמי? בשמריך. דל מתקדש, שמר.